באתר מדרג מדורגים קבלני איתום ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני נאור, אני קבלן איתום. היום אנחנו נדבר על יריות בהדבקה עצמית. אני בכוונה לא אומר יריות ביטומניות, כי זה לא בדיוק חומר ביטומני מה שמדביקים שם. היריות האלה, אף על פי שהן נקראות יריות ביטומניות בהדבקה עצמית, הכוונה היא שהן נדבקות מעצמם, לא כל בן אדם יכול לבוא ולהדביק אותם, גם לזה צריך בעל מקצוע. בדרך כלל משתמשים ביריות האלה במקום שאי אפשר להשתמש באש. ואז משתמשים בסוג כזה של יריות, לא מומלץ, אלא אם כן באמת המצב הוא לא מאפשר שום דבר אחר. היריעה בעצמה היא יריעה מאוד דקה, מילימטר וחצי שתיים, שלא כמו היריעה הביטומנית 5 מילימטר. היא נדבקת עם דבק, אף על פי שהוא דבק מאוד חזק, הוא עדיין דבק, ומן הסתם, עם הזמן הוא ישתחרר, הוא לא יחזיק מעמד. לכן תמיד אני אמליץ על יריעה ביטומנית, בהדבקה על ידי, בריתוך לגג, על ידי ברנר ואש, וחומר ביטומני שיוכל להחזיק מעמד להרבה זמן. מבחינת המחיר וההבדלי מחירים בין העירייה הביטומנית לעיריות בהדבקה עצמית, הן אמנם יותר זולות, אבל השאלה היא מה אנחנו בעצם רוצים להשיג. אם אנחנו רוצים להשיג שקט ויובש לשנים ארוכות, בכלל לא שאלה שעדיף לנו להשתמש בעירייה הביטומנית, לרתך אותה כמו שצריך לגג ולישון בראש שקט ויבש. באתר מדרג מדורגים קבלני איתום ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.